חרטה. כפור בחוץ. מזוודה ריקה סוחבת איש. לבוש מעיל. הולך אט אט ומהסס. פניו אליה. עם לב חם ונמס. עברה תקופה מאז עשה שטויות. כרגע התפקח ונגמל מאשליות. בפתח ביתה עמד, וכל רגשותיו עמדו בתור לבקש ממנה סליחה. אבל היא לא סלחה. שאלתי אותה, למה דחית את בקשתו? היא ענתה בתוקף, כי בראש הרגשות לא עמדה החרטה שלו.